זוגות מתחילים את הקריירה הזוגית שלהם בלי לפגוש את הצרכים שלהם. זה החלק הכי דפוק שיש לנו בתור בני אדם. אנחנו יודעים את הצרכים שלנו, אבל אנחנו לא אומרים אותם בכל רם. לכל בן אדם יש צרכים שמתחלקים לשלוש קטגוריות. צרכים פיזיים, מנטליים ורגשיים. לרוב בני אדם אוהבים לקדש את הצורך הפיזי יותר. אוכל, בית, סקס, נוחות, סמים, הנאות. ואנחנו מזניחים את הצד המנטלי, ובמיוחד גברים יקרים, את הצד הרגשי. כשזוג מתחיל את הקריירה הזוגית שלו והוא לא מודע לזה, באופן לא מודע, הצרכים האלה קיימים. כשיש לנו צורך שהוא קיים בתוכנו, אין איך להיכחש לדבר הזה. צורך שהוא קיים אצלנו, ואנחנו לא מקבלים אותו, או לא מודעים אליו, אנחנו נעשה כל מניפולציה אפשרית במציאות כדי לקבל אותו. ומניפולציה זה לדי ברוגזים, התעלמויות, אגרסיביות, אימפולסיביות, מניפולטיביות, קנאיות, בוסיות, whatever. אין עמודה אחת חשובה יותר מעמודה שנייה. למה? איך נראה אדם שמקדש רק את החומר? רוצה רק לישון, רוצה רק סקס, רק אוכל, רק כסף.